יום אחד הגיעו לדגניה ב' 3 חיילים אוסטרלים. הם אמרו שהם מתגעגעים לעבוד, כי משעמם להם לשהות במחנה הצבאי בלי שום עשייה. יום אחד מגיעים לדגניה ב' 3 חיילים אוסטרלים, קפצו מהרכבת, כשהיא הייתה איטית בכל מקרה, והלכו לקיבוץ הראשון שהם ראו מול העיניים וביקשו להשתלב בעבודה. ערקו מהצבא? ערקו. שלושתם התקבלו בברכה. שמותיהם היו ג'ימי, דיק ודון. ג'ימי, יפה תואר, דון ודיק. דיק היה בחור גדול, רחב כתפיים. בדגניה ב' ובכל הארץ אז שרו המון, ובין השירים היו שירים רוסיים רבים, והיה לנו שיר שפשוט שינינו מילה אחת. דון היה הרי אחד מהאוסטרלים, והיה לו רומן בדגניה ב' עם, קראו לה ליזקה, אז שרו להם את השיר הזה. עלי דון אילה בודדת, סחה עם הליל, נערה דומם נפרדת, וכאן זה היה מקוזק, אז אנחנו שינינו את זה מאוסטרלי בן חיל. עלי דון אילה בודדת, שחה עם הליל, נערה דומם נפרדת, מאוסטרלי בן חיל. הם היו 6 שבועות, ומישהו הלשין, ובאה המשטרה הצבאית לקחת אותם. ואז המזכיר לא נותן לקחת אותם לפני שתהיה מסיבת פרידה. אז מסיבת פרידה, אז השוטרים שבאו לקחת אותם אומרים, נו מספיק, צריך כבר, זה כבר מחשיך. אומרים, לא, צריך לרקוד. אז טוב, אז רוקדים, אז כל פעם השוטרים אומרים, עד שפתאום המזכיר נזכר שהוא לא הכין מתנה. בבר מצווה כל ילד מדגניה ב' קיבל מתנת תנ"ך קטן, זה הגודל שלו, ועם נייר צהוב, כי לא היה אז נייר בימי המלחמה, והיו מקדישים את זה לילדים. אז הוא קורא ל3 ילדים בר מצווה, ואומר להם, תביאו את התנ"ך שקיבלתם, זו הייתה המתנה שנותנים לילד בר מצווה. ומוחקים את ההקדשה ליורם, יונתן וליוסי, וכותבים לג'ימי, דיק ודון, והם נלקחים. ב-1960 אני יוצא לשליחות באוסטרליה, ואני מחליט, אני אמצא את 3 החיילים האלה. אסף, חברנו, כשהוא נסע בשליחות לאוסטרליה, הוא חיפש אותם באוסטרליה. היו המתנדבים, התחילו אחרי מלחמת 6 הימים. יום אחד הגיעה לדגניה ב' נערה אוסטרלית, ואומרת, אבא שלי היה כאן בזמן מלחמת העולם השנייה, והוא ביקש ממני להיכנס, לראות, ועושה, מה קורה שם. היא אמרה את זה לחברה שמדברת אנגלית, והחברה סיפרה את זה באספה. אז אני מתנפל על ברטה, ואני שואל את ברטה, מה שמה? היא אומרת, אני לא יודעת. איפה? היא מתנדבת באיילת השחר. אז אני רותם את הפז'ו של דגניה ב' ונוסע ומגיע, שואל איפה גרים המתנדבים, אומרים לי פה. יש כאן מתנדבת אחת מאוסטרליה? אומרים לי כן. ואני מגיע ואני אומר לה, listen, Maidale, we had
so many soldiers visiting us during the Second World War, but I'm interested in one of three, Jimmy, Dick, or Don. והיא אומרת לי, I am Donna, the daughter of Don, ומוציאה לי את התנ"ך.